וברכה. בוא נלך קודם כל אל סוגיית חוק הגיוס. שמענו את הדברים של מוטי קסטל קודם לכן. את יודעת איפה עומדים הדברים מבחינת הסיעות החרדיות? כמה העמדה שלהם צפויה להפוך לאולטימטום מבחינת הליכוד? או לא, חוק גיוס או שאנחנו מחוץ לממשלה? לא, אני לא חושבת שיהיה פה. הרי מה האפשרויות? גם הם יודעים, הם מבינים את זה. הם מנוסים מאוד, בעיקר אריה דרעי, גפני. הם יודעים טוב מאוד ש... מחוץ לקואליציה הזו אין אפשרות אחרת, ולכן כן צריך למצוא איזשהו פתרון. יש פה נושא שהוא מאוד מאוד חשוב. א', יש פה חוק שצריך, הוא כבר מלדעתי ולהערכתי הוא מקום המדינה, כן. ודבר שני, יש פה עניין של הרצון לשוויוניות, שמי שמשרת ביחידה קרבית יותר, או מי שנמצא בצבא בעמדה בחירה יותר מבחינת הלחימה, גם יתוגמל בהתאם. יש גם עוד מצב שאפשר למצוא פתרונות... אז את הדבר הזה יש באותו חוק ערך השירות של, של שר הביטחון גלנט. כן, אבל לכן, לצורך העניין, כדי שאלה ישמעו, ישמיעו את דבריהם, והוא ישמיע את דבריו, צריך לשבת. Okay. ואני יודעת שמחר אמורים לשבת ולדון בנושא הזה, ואני בטוחה שימצא פתרון, כי האפשרות היחידה היא מאוד מאוד ברורה. האפשרות היחידה שקיימת כרגע זה לחזור לאופוזיציה, ואנחנו יודעים טוב מאוד כמה חרדים סבלו כשהם היו באופוזיציה. זה לא רק עניין של תקציבים, זה גם עניין של התייחסות כלפיהם כחלק בלתי נפרד מהמדינה הזו. שטרית, אבל ברור לך לחלוטין שהאופוזיציה הנוכחית מנצלת את עניין חוק הגיוס נצול ונצל היטב ברור, לצרכים שלה זה בנקודת זה. הזמן הזאת בתוך כל הסיפור של נכון. הרפורמה המשפטית. אפילו באופן ציני, אתה זוכר את הדף הלבן. של גנץ, הדף כמובן. הדף הלבן של גנץ. אני חותם למטה. אני חותם אוקיי. למטה, מה שאתם רוצים תבקשו. הרי אנחנו יודעים שכל המערך הזה של ההתעסקות בחוק הגיוס זה בכדי להכניס מקלות לגלגלים לקואליציה הזו. הם מנסים את זה מהיום הראשון שהקואליציה התגבשה עם 64 מנדטים, זו הזדמנות בלתי חוזרת, ולכן צריך כל דבר לעשות בחובר כן, ראש. אבל למרות הדברים האלה שאת אומרת באשר לגנץ, עכשיו יש להם את הציבור שהוא נגד הרפורמה, והוא כבר נמצא ברחובות, וגם המחאה הזאת רתומה לטובת העניין הזה. הנה העתירה שבאה היום מצד ארגון אחים לנשק, ארגון פוליטי, גם הוא עותר היום לבגץ בסוגיית הגיוס. זה אותו ארגון שנמצא עכשיו בגיוס כספים. זה אותו ארגון שבתחילת השבוע פרסם את תמונתו של שר הביטחון גלנט עם נקודות כאילו מטרת ירי. מישהו שאל אותי למה תוקפת את האחים לנשק, אז אמרתי, אני לא חושבת שהנקודות האלה נועדו להזרקת בוטוקס. הנקודות האלה נועדו להראות שיש פה עניין של ירי, ירי מכוון, רצח פוליטי, זו הכוונה. אנחנו אחים לנשק, מתכוונים בנקודות האלה לחסל את השר, שזה דבר בעיניי חמור מאוד. אז איך בכל זאת מנטרלים את העובדה הזו שהעניין הזה נמצא בליבת המחאה, ובכל זאת צריך למצוא לו פתרון? קודם כל, בוא נשים דברים על דיוקם. מה זה מחאה? המחאה הזו הייתה, המחאה הזו, כמו שאתה יודע, וכמו שרבים מהצופים שלנו יודעים, כשאנחנו ישבנו בבית הנשיא 3 חודשים, המחאה לא פסקה ליום אחד. כן. זאת אומרת שהרפורמה באמת לא הטרידה אותם, ואם זכור לך, ראית בהפגנות שלטים על קרן הארנונה. אתה יודע, כל אותם אנשים שמדברים על דמוקרטיה ושוויוניות וכולי, אין שוויוני יותר מחוק הארנונה. אז למה לא להביא עכשיו חוק שיש בו? בוא נלך לפרקטיקה. ולכן אתה מבין שזה עניין פוליטי גרידה. אוקיי, אז בוא נלך לפרקטיקה. מודל של שירות לאומי, שאולי יכניס בתוכו גם את האזרחים הערבים. או אזרחי, אם הם לא אוהבים את המילה לאומי. אוקיי, שירות אזרחי, שירות לאומי. נכון. למה לא ללכת למודל כזה? אז אני אגיד לך, אני בעד, ואני חושבת שזה הפתרון הטוב ביותר, כי אני אגיד לך, הרי הרמטכ"ל לא יבוא עכשיו עם 170 אלף, או אין לי מושג מה המספר המדויק, כן. אבל נניח כ-100 אלף חיילים שעכשיו מתגייסים ברגע זה, אין לו כפתור שישנה את כל מערך משרד הביטחון וצה"ל לטובת העניין. כי הרי גם צריך להכשיר את המטבחים למהדרין, מקווה, בית כנסת. הצבא לא ערוך לזה. גם הצבא גם לא צריך את כל היקפי כוח האדם האלה. אבל מצד שני, כן. אני חושבת שמבחינה חברתית ולאומית, יש לנו היום במדינת ישראל הרבה מאוד ארגוני חסד. ידידים, איחוד הצלה, עזר מציון, זק"א, יד שרה. אפילו אתה יודע מה, סיוע בתוך מערכת החינוך. אנחנו משוועים לסייעות, לסייעים, ואני חושבת שזה יכול להיות פתרון מצוין.
כשירות, אתה לא צריך לעשות מערך שלם ושינוי שלם של כל עניין צהל במדינת, מחנות צהל במדינת ישראל, אבל אתה כן יכול לתת תשובה שיכולה okay. להיות תשובה מצוינת כדי לקבל מה שנקרא גם שוויון מסוים בנטל. הם גם ככה עושים את זה. הם גם ככה נמצאים שם. הם נמצאים שם ממניעים הלכתיים, כלתת חסד, נתינה וכו', מתן כזה ואחר. זה יכול להיות פתרון מצוין, וצריכים הרבנים להתכנס ולדון בזה, ולמצוא את הדרך לעשות את זה. השתתפת היום בכנסת בדיון המיוחד בנושא הדרת נשים, או שלא הזמינו אותך? הדרתי את עצמך. הדרת את עצמך מהדיון. אני אגיד לך למה, כי הדיון הזה, אתה יודע, אם לא הייתי מתבשת להגיד את זה, הרי זה מצחיק, כי עומד לך שם יושב ראש האופוזיציה במפלגה הכי דיקטטורית, כי הורי הוא בוחר, ושמי שיתעז ממפלגתו להגיד מילה כזו ואחרת, יש לנו דוגמאות לכך. עליזה לוי, הרחבת הסמכויות לבתי הדין בנושא נשים עגונות, סולקה ברגע שביקשו ממנה לרדת מהחוק, הוא ביקש ממנה לרדת מהחוק, היא לא הסכימה, סילק אותה, עדי קול. עדי קול שלגבי חוק המשילות שהצביעה נגד. תופעות ואירועים שהם מאוד מאוד מדהיגים, שאנחנו רואים אותם בימים האחרונים ביחס לנשים. אני יכול להניח שכאישה, הדברים האלה מטרידים אותם. אז אתה יודע מה, בדרכי לכאן שמעתי איזשהו רעיון, ואתה יודע מה, אמרתי לעצמי, הנה זה הרעיון שהיה צריך להיות. אתה שומע שם את סיוון רב, מספרת על מקרים של נשים חרדיות שחוטפות הרבה יותר, וזה לא עולה באמצעי התקשורת, באותם ערוצים שמשווקים באופן סיסטמטי. זה קמפיין. מי שלא מבין שיש פה קמפיין, אז לא מבין את מה שקורה. זה קמפיין אנטי-חרדים. זכורה לך בוודאי אותה אישה ברמת גן, בגן השעשועים, שצועקת וזועקת לאישה החרדית מולה עם הילדים, אתם יודעים לעשות רק ילדים. או גם חברי כנסת שהתבטאו, חברות כנסת שהתבטאו, לא בצורה הכי נינוחה עם הנושא של רחם להשכרה וכו' וכו'. יש הרבה מאוד דברים שאנחנו רואים במפלגתו שהוא צריך, אתה יודע, לעשות בדק בית. בוא נאמר שברגע שעלה החוק של הרשות החדשה, של מה שנקרא המשרדה של מעמד האישה, מרב מיכאלי, לא אני, לא מהקואליציה, מהאופוזיציה, זעקה לו, אנחנו רוצות לעלות לדבר, ולקחת את זה כמעט, כי אתה פריבילג, כי אתה לבן, כי אתה... טוב, עוד מעט נשמע עוד דברים על הדיון הזה, דווקא מנקודת מבטה של חברת הכנסת דבי ביטון, שתהיה איתנו כאן בהמשך. אבל אנחנו מודים לך מאוד שבאת אלינו, חברת הכנסת קטי שטרית, תודה רבה.